От отца? Надо снять их обязательно. Да? Да. Это Лаванова? Лаванова, да. מרק עוף, בליון, וזה הירקות. יש פה תפוח אדמה, פלפל, סלרי, גזר. יפה, בצל, כן? ובסוף מוסיפים קצת שום? כמה שיניים של שום? כן. 5 שיניים נגיד? כן. לתוך המרק זורקים. בעצם חצי שעה מרתיחים, רבע שעה בלי ירקות ורבע שעה עם ירקות, כן? כן. ושלושה ירחיים של עוף, תאי. ובסוף מוסיפים את הכפית של קוסמו, נכון? כן. כפית של קוסמו, וכף של מלח, וחצי כפית של סוכר, וזהו, אפשר שקדם מרק למעלה אם רוצים. זה מרק עוף, ואת העוף אפשר לאכול כמובן, זה עוף כשר. כן, בטח.